אנחנו נמצאים בפרשת תצווה וערב פורים, ואנחנו נראה איך מתוך פרשת תצווה אנחנו נכנסים לימי הפורים, ואיך פרשת תצווה היא באמת כל כולה העניין שלה זה מה שמתגלה לנו בפורים. פרשת תצווה היא שייכת לצמד של הפרשיות שלפני כי תישא, שמדברים על המשכן וכליו ובגדי הכהונה וקורבנות החינוך. פרשת תרומה דיברה על המשכן וכליו, בניית המשכן, קודם הכלים ואחר כך המשכן. פרשת תצווה, אנחנו קודם כל נזכור, נראה מה כתוב בפרשת תצווה, פרשה קצרה, ונראה איפה מיקומה, ומתוך כך אנחנו גם ניכנס למה שאנחנו צריכים לעשות לעבודת היום של פורים. אז הפרשייה מתחילה בשני פסוקים על המנורה. ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך, קטית למאור לעלות נר תמיד באוהל מועד מחוץ לפרוכת אשר על העדות, יערוך אותו אהרון ובניו מערב עד בוקר לפני אדוני חוקת עולם לדורותם מאת בני ישראל. הפרשייה מתחילה שני פסוקים על המנורה, והדגש בפסוקים הללו זה לקחת שצריך למנורה שמן זית זך קטית למאור. מה זה הקטית? הקטית זה הכילוח הראשון שיוצא מהזית, לא אחרי שטוחנים אותו עוד פעם ועוד פעם. הכילוח השני שכבר לוחצים עוד יותר הוא באיכות יותר פחותה, והוא כשר למנחות אבל לא כשר למנורה. למנורה צריך את הקטית למאור. אנחנו נראה מה המשמעות של זה, של קטית למאור, ו זה מה שעניינה של הפרשייה הקצרה הזאת. נשאל שאלה שמתעוררת לנו ישר שאנחנו רואים את זה, למה בכלל, מה זה עושה עכשיו איזה פרט בתוך המנורה שצריך קטית למאור? יש לנו לחם פנים, למה לא כתוב על הלחם הפנים, ממה עושים אותו, שזרונים? זה לכאורה פרט, את המנורה ראינו, את העניינה כבר עשינו, צובנו עליו. למה עכשיו נכנס כאן איזה פרט במנורה ולא בשאר הכלים? שאלה שנייה, אם כבר נכנס פרט, אז מדוע הוא לא מופיע יחד עם המנורה בפרשת תרומה? ראינו כבר את הכלים, ראינו כבר את כל המזבח, ועכשיו פתאום אמרו לנו במנורה שאמרנו לך בפרשת תרומה שתעשה אותה, השמן שממנו מדליקים את המנורה צריך להיות קטית למאור. מה כאן הנקודה? נוסיף עוד דבר, ואתה תצווה את בני ישראל. פרשייה היחידה שמופיעה בתורה שמתחילה בלשון כזאת, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך. מי זה אתה הזה? מי זה האליך הזה? זה משה רבנו. הלא דבר, הפרשייה היחידה מאז שאנחנו מכירים את משה רבנו, קרי מפרשת שמות עד סוף, עד וזאת הברכה, לא יהיה פרשייה שלא מופיע בשמו של משה רבנו. להוציא הפרשת שבוע שלנו, פרשת תצווה, זה הפרשה היחידה שבה לא מופיע שמו של משה רבנו. אבל זה לעומת זה, מצד אחד הוא לא מופיע, מצד שני זה הפרשייה היחידה ששם היא מתחילה ואתה תצווה ויקחו אליך. זאת אומרת, מצד אחד הוא לא נמצא בגלוי, ומצד שני הוא הכי נמצא בה בנסתר כוחו של משה רבנו. למה משה רבנו לא מופיע בפרשת תצווה? אנחנו נראה בהמשך. אבל שים לב לדגש, ואתה תצווה ויקחו אליך. למה אליך? הרמב"ן אומר בדרך פשט, בגלל שצריך, כמו שאמרנו, קטית, זה צריך השגחה מיוחדת, שמשה רבנו צריך לבדוק בעצמו את האיכות של השמן, שבאמת הוא קטית. הלאה, אחרי שאנחנו, יש לנו את הפסוקים שאמרנו שמיוחד מאוד מה הם עושים פה, והדגש הזה של ויקחו אליך של למשה רבנו, מופיע לנו עכשיו כל בגדי כהונה שעוד לא הופיעו בפרשת תרומה. יש לנו בבגדי כהונה ארבעה בגדים של כהן אדיוט וארבעה בגדים של כהן גדול. באופן כללי, משהו שגם קשור למגילת אסתר, הרמב"ן כותב שכל הבגדים של הכהן הגדול זה כדוגמת בגדים של מלכות. הוא מביא פסוקים גם כשמרדכי יוצא תחלת, זה
כדוגמת המלכים, וגם מלכים בזמניהם, פחות או יותר המבנה של כובע האבנים פה בליבו, זה היה כדמות מלכים. הכהן הגדול, מלך. זה המסר של הבגדים, וכמו שהפסוק אומר, ועשית בגדי קודש לארון אחיך לכבוד ולתפארת. אומר הרמב"ן שיהיה נכבד ומפואר במלבושים נכבדים ומפוארים, כמו שאמר הכתוב, כחתן יכהן פהר. כי אלה הבגדים לבושי מלכותם, כדוגמתן ילבשו המלכים בזמן התורה. כותונת, תראו איזה נקודה מעניינת שהיא יכולה להעיר לנו את פרשת יוסף ואחיו. כותונת, הרמב"ן אומר, כמו שכתוב, ועשה לו כותונת פסים. מה למדנו מהרמב"ן הזה? צריך לזכור אותו שלומדים את פרשת וישב, שזה לא שיעקב עשה לבן שלו יותר מכל הילדים, הוא נתן לו גם איזה סוודר ככה מחמם יותר, או איזה בגד ככה, והוא לא נתן לשאר האחים בגד יקר שרק הוא קיבל והוא שינה אותו מכל האחים. זה שהוא נתן לו כתונת, הכתונת היא בגד מלכות, זאת אומרת, זה לא רק שינה אותו מכל האחים שנתן לו איזשהו משהו שאין להם, אלא לפי הרמב"ן פה, הוא נתן לו כתונת שיש בזה ביטוי שהוא בעצם המליך אותו, יעקב. זה כמו שמצאינו בכתונת, ועשה לו כתונת פסים, שפירושו מרוקמת כדמות פסים, והלבישו כבן מלכי קדם. והרמב"ן ממשיך, וכן במעיל ובכותונת, וכתוב, ועלי הכותונת פסים, כי כן תלבשנה בנות המלך הבתולות מעילים. עוד על המצנפת ידועה גם היום למלכים ולשרים גדולים, ולכן אמר הכתוב, בנפול המלכות והסיר המצנפת, והרים העטרה, וכן כתוב, וצניף מלוכה, והאפוד והחושן לבוש מלכות, והציץ נזר המלכים הוא, וכתיב יציץ נזרו, והם זהב וארגמן ותכלת, וכתיב כל כבודה בת מלך פנימה, ממשבצות זהב לבושה. והתכלת, אומר הרמב"ן, גם צבע של מלכות. ופה יש רמב"ן גם מיוחד, שהוא קשור לזה שאיבדנו את התכלת, שאנחנו, התכלת שאנחנו מצווים עליה בציצית. איך זה יכול להיות שפתאום נשכח כזה דבר? עם ישראל תמיד יודע לשמור את כל המסורות שלו באש ובמים במסירות נפש, ופתאום נעלם התכלת, והיום מחפשים ומשערים ומוצאים, אבל איך זה נעלם במשך כל הדורות? אומר כאן הרמב"ן, והתכלת גם היום לא ירים איש את ידו ללבוש חוץ ממלך גויים. וכתיב, ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות תכלת וחור ועטרת זהב גדולה ותכריך בוץ וארגמן. זאת אומרת, הרמב"ן מגלה לנו שזה לבוש זה צבע מלכות כזה שהמלכים הקפידו שאף אחד לא ייקח אותו. זה קצת רמז לאיך זה באמת נעלם. אנחנו יודעים גם בגמרא בסנהדרין שהרומים גזרו לא להשתמש בתכלת, והיו שם כל מיני מילות קוד שהגמרא אומרת שהם השתמשו בהם כדי להגיד שהם הביאו תכלת, אבל רואים שהיה גזירה על הדבר הזה. זה צבע של מלכות. אז אם כן, אלה הם הבגדים של הכהן הגדול, בגדי מלכות. אולי מילה אחת ככה נגלוש בנושא הזה של התכלת. לפעמים אנחנו שואלים, פלא, איך יכול להיות שנעלם התכלת? אנחנו הנה פה מביאים את הרמב"ן שנותן לנו קצת ככה איזה כיוון איך זה נעלם, כי היו גזרות לא להשתמש בו, גזרות מלכות. אבל תראו משהו בדורנו אנו. האדמור מרדזין, הוא מאוד רצה לחדש את התכלת ועשה לזה תעמולה גדולה, והלך וחיפש את זה בכל מיני מוזיאון, בכל מיני מקומות בעולם, וחקר את הדברים האלה. זה לא שכיח לאדמור, הוא היה אדמור מאוד מיוחד ונועז, וחיפש וחיפש עד שהוא מצא את מה שלשיטתו זה התכלת של רדזין. ותראו דבר מיוחד שלא ידוע, אחרי השואה חסידי רדזין לא היה אחד שיודע איך עושים את התכלת, לא נשאר אחד שיודע איך עושים את התכלת במתכונת של רדזין. אז לפעמים אנחנו שואלים איך נעלם התכלת בדורות ככה וככה, משהו דוגמה מדורנו אנו, יכול להיות דבר כזה.
אז תשאלו, אבל אתם רואים היום אנשים של חסידי ברסלב ושחסידי הזינות שככה משתמשים בזה. התשובה היא, בסוף מה היה, מה הייתה, מה העלו בדעתם איך למצוא את זה? הרב הרצוג, שעוד לפני שבכלל הגיע לארץ ישראל, עשה דוקטורט באנגליה על התחלת. על הנושא הזה של התחלת. ואז הוא ביקש מחותנו, הרב הילמן, או מאביו, שגם היה הרב יואל הרצוג, היה גם יהודי תלמיד חכם, אחד מהם, ביקש ממנו שישלח מכתב לאדמור מרדזין, איך עושים את התחלת שלו. ואז האדמור לא היה באותו זמן בביתו, אבל המשמש, הגבאי, שהיה אחראי על הפקת התחלת, שלח לו את כל המרשם של הדבר הזה, וזה חיפשו את זה בכתבים, ומצאו את זה, וככה התחדש כל הדבר הזה של התחלת. דרך הרב הרצוג. אבל תראו עוד רק דבר כזה פילי, שהנה משהו שנשכח ויכול להישכח, וזה בדורנו. ואתה תדבר אל כל חכמי לב אשר מילאתי ברוח חוכמה, ועשו את בגדי ארון לקדשו, לכהנו לי. אשר אומר לקדשו, להכניסו בכהונה על ידי הבגדים שיהיה כהן לי. דיברנו כאן על הבגדים, אולי עוד הערה אחת על הבגדים כללית, שיש בה ככה גם להעיר פרט שהוא לא מופיע מפורש פה אצלנו, אצלנו לגבי הבגדים, ממה היו עשויים הבגדים. אנחנו יודעים שהכתונת היא 6, אבל במי שרואה פרשת פקודי, הדברים יותר מפורשים לגבי בגדי הכהן אדיוט. בוא נגיד מה הם בגדי הכהן האדיוט, רק שנייה נמצא את הפסוקים. למתת, כן, למתת כבזיין, ויעשו את הקטונת 6, מעשה הורג, ואת המצנפת 6, ואת פערי המקבעות 6, ואת מכנסי הבד 6. זאת אומרת, 6 זה פשטים. היום הבגדים שלנו הם בגדים של, הרוב הבגדים הם צמר, היום בכלל זה הכל סינתטי ו... 60%, 40%, 50%, כל מיני צורות בגדים, אבל בגדול הבגדים הם צמר. צריך לדעת שדווקא מאפיין של בית המקדש הרגיל זה בגדי 6. והכהן האדיוט שהכל היה בגדי לבן, אבל 6, צמר, סליחה, פשטן, זה הנקודה של הכהן האדיוט, זה נקודה חשובה. בכלל, באופן כללי אנחנו יודעים שלא תלבש צמר ופשטים, צמר זה בא מהחי, פשטים זה בא מהצומח, ולא לערבב את הטבע, לא לקלקל אותו, לא לערבב, לא, זה בא, זה משייך מנקודה כזאת של צומח, זה מקרקע כזאת של מהחי, ולא מערבבים דברים, זה מקלקל את הטבע ואת מה שהקדוש ברוך הוא ברא. להרבב. איפה יש יכולת להרבב? לכהן הגדול. יש לפעמים יכולת, אבל זה צריך זהירות גדולה ושמירה גדולה, ובמקדש יש יכולת של עשיית כלאיים. גם בציצית, לאדיוט, נכון? לכשיהיה לנו ודאות של התחלת, אז אנחנו נוכל אפילו להפעיל לעשות את זה בצורה של צמר ופשטים, אבל זה רק עם ההכנה ועם היכולת הגדולה, כי זה זהירות גדולה צריכה. צריכים כאלה דברים להרבב. שני מושגים. אבל לא דבר שצריך לדעת אותו, שדווקא הנקודה של הפשטן, דרך אגב, היה פעם לא בזה מוד, היה מוד, לפעמים לא לפני הרבה שנים, פתאום זה נכנס כזה, כל מודות זה דברים שנכנס, פתאום זה פשטן, פתאום כולם לובשים. היום זה לא מקובל, אבל זה הערה. עוד הערה אחת לגבי הערה של מודה, לגבי הכהן, הכל היה, כמו שאמרנו, כותולת 6, מצנפת 6, מגבעת 6, ומה עם האבנת? האבנת, 6 מושזר ותכלת וארגמן, איזה משהו חסר לנו פה? זהב. לעומת האפוד והחושן שהיו גם עם זהב, יחד עם השש, עם התכלת וארגמן והתולעת שני, אבל האבנת היה 6 מושזר, תכלת וארגמן. זאת אומרת, עוד איזה נקודה מיוחדת.
קודם כל הדבר הבולט זה הפשטן, דבר שני שדווקא מכל הבגדים החגורה של הכהן האדיוט הייתה צבעונית. דווקא שנראה שהחגורה זה איזה פרט שולי, וצריך לתפוס את הבגדים, אבל היא לא עיקר הבגד, לא. בסוף מתברר שדווקא היא הבולטת שבבגדים. אתה רואה כהן, עוד מעט אני אסייג את מה שאמרתי רק לגבי הדבר הזה, אבל זה, אתה רואה כהן, הוא כולו לבן, והנקודה הבולטת מכל המינים של שש מוזר, תחילת והגמן ותולעת שני, זה דווקא חגורה. אני... הערות שחשוב לדעת אותם, מה המשמעות שלהם, זה צריך לפתח אותם. אני אומר הערה רק בהסתייגות, יש לנו מחלוקת, האם האבנט של הכהן הגדול, שהוא ודאי היה משש מוזר תחילת והרגמן, הוא גם אבנטו של כהן אדיוט, זה מחלוקת בגמרא, ביומא, או של הכהן האדיוט, גם האבנט היה מלבן. אבל דעה אחת ודאי, שאבנטו של כהן גדול היא אבנטו של כהן אדיוט, והאבנט היה מיוחד מאוד. אני חוזר לבגדים, יש לנו פה עוד הערה אחת, אז זה ראינו את הבגדי הכהן האדיוט, הבגדים של הכהן הגדול, מה מוסיף עליהם? יש לנו את המעיל, לגבי המעיל, שתי הערות לגבי המעיל מפרשת צו, הערה אחת, יש לנו מחלוקת רשי ורמב"ן גדולה מאוד, לפי רשי, המעיל הוא דומה לכותונת, יש כותונת תחתונה שהיא שייכת לכל כהן אדיוט ומוסיף עליהם הכהן הגדול שהיה לו כותונת תחלת וכמו שאמרנו התחלת הוא צבע של מלכות אבל הוא דומה לכותונת יש לו בתי ידיים כאלה לפי שיטת הרמב"ן הכותונת זה כמו מלאך זה מכניס אותנו עכשיו להגדרה של הכהן הגדול דווקא המעיל היה לו רק פית אחרה, נורא, נורא בולט בפסוקים, ועשו לו פית אחרה, בוא נראה את הפסוקים, והפה צריך להיות בתוכו, זאת אומרת זה ככה, גם כן היה לא דבר, למה התורה כל כך מעריכה בזה, עוד נתן, ועשית את המעיל, פרק כ"ח פסוק למד א', ועשית את המעיל האפוד כליל תכלת, כליל תכלת לגמרי, כמו להבדיל פרה אדומה פה, זה צריך להיות כליל תכלת, והיה פי ראשו בתוכו, כך חשוב לתורה להדגיש את זה, שפה יהיה לפיו סביב, מעשה הורג, כפי תחרה יהיה לו, לא יקרה. ולפי חז"ל זה אחד מתרי"ג מצוות, לומדים את זה לא יקרא שאסור לקרוא את זה. זה נמנע כלאו, רש"י אומר. אז למה כל כך בלוט, אומרים, זה צריך להיות פה, והוא צריך להיות מקופל לתוכו, והוא לא יקרא, אבל אני, על עוד דבר, רק אני רוצה לחזור לשיטת הרש"י ורמב"ן. רש"י אומר, זה בעצם כותונת עם בתי ידיים, הרמב"ן אומר, לא, יש רק פה, אתה מכניס את הראש לתוך המעיל, וזה כמו כנפיים, חלק לצד כאן, חלק לצד כאן, כמו מלאכים או מלאכים יותר נכון, וזה נותן לנו איזו תחושה ככה שאנחנו נראה את הדמות של הכהן הגדול עם משהו שהוא כליל תכלת והוא כנפיים, מלאך, מלאך השם צבאות. 72 רימונים יש למעיל, 36 מפה, 36 מפה, ויש לנו פעמון ורימון, פעמון ורימון, איך הפסוק אומר? ופעמוני זהב בתוכם סביב, לפי שיטת, גם פה יש מחלוקת רש"י ורמב"ן, לפי שיטת רש"י, בתוכה מה הכוונה? לא שהפעמון היה בתוך הרימון, בפנים, אלא ביניהם. אומר רש"י בתוכם סביב, ביניהם סביב, בין שני רימונים פעמון אחד דבוק ותלוי בשולי המעיל. גם האונקלוס פה, בפרשת תצווה מתרגם, ביניהון, סחור סחור. שיטת הרמב"ן לא, הזגים היו בתוך הענבלין. זה כמו שהיום יש פעמו, יש לך את המבנה העגול, ובתוכו יש את המשהו שמקשקש, שהוא נע ונד. זה לפי שיטת הרמב"ן, לפי שיטת רש"י לא.
היה לנו רימון שהוא ריק, ובצידו היה את הזג, מה שנקרא. כן, זה גם, אבל ככה שיתפוס אותנו, יתחבב עלינו המעיל, במיוחד לפי שיטת הרמב"ן, זה 72, איזה מספרים, כל אנחנו יודעים מה זה רומז, ומה כתוב? והיה על אהרון לשרת ונשמע קולו בבואו אל הקודש לפני השם ובצאתו ולא ימות. לפי שיטת רש"י, זה פסוק שבא להגיד על כל בגדי כהונה, שאם מישהו מחוסר בגדים, אז הוא... מכלל לאו אתה שומע, אם לא יהיו לו, יתחייב מיטה. אם ייכנס מחוסר אחד מן הבגדים הללו, חייב מיטה בידי שמיים. לפי שיטת הרמב"ן, זה בכלל לא בא להגיד דין של מחוסר בגדים. דין של מחוסר בגדים נלמד מפסוקים אחרים לגמרי, שכתוב כהונתם, שרק שבגדיהם עליהם, כהונתם עליהם. אבל אם הכהנים בלי בגדים, אז הם כמו זרים. אז יש להם דין של זר שנכנס אל הקודש, ואז זה זר שחייב מיטה. אז מה הפסוק הזה אומר, ונשמע קולו בבוא אל הקודש? שזה פה צריך זהירות, אדם נכנס כמו שהוא דופק בדלת, צריך להכין את הקרקע, צריך להכין את ה... צריך להשמיע, בקודש, אומנם הוא היה נכנס בבגדי לבן ביום הכיפורים, אבל זה מין הזרה ולא ימות. זה צריך הכנה, צריך להיכנס, זה הכוונה פה בפסוק, לא ללמד שבגדי כאילו שהיה נכנס מחוסר בגדים חייב מיטה. היה נכנס, אני אומר, ביום הכיפורים היה נכנס רק לקודש הקודשים. והציץ הציץ, אז זה מעיל. ציץ, קודש להשם, יש לנו פה אולי עוד עכשיו נשלים את הזרמה, מעיל, ציץ, נושא את שם השם כמו תפילין, והציץ הזה הוא מרצה, מרצה, בהלכתית הוא מרצה על קורבנות שנטמעו, אז הציץ מרצה שהם יהיו לרצון. הרשב"ם אומר, ונשא אהרון את עוון הקודשים אשר יקדישו בני ישראל. כן, היה מקום, חז"ל אומרים שהיה לו מקום בין שהשיער היה נראה, ששם היה מניח את התפילין. ולפי פשוטו לא דיבר הכתוב בתומת קודשים, אומר הרשב"ם, אלא מה זה ונשא אהרון את עוון הקודשים? אלא כך פירושו, כל הקורבנות שיבואו ישראל, או עולה, או חטאת, או אשם לכפר עליהם, יסייע הציץ עם הקורבן להזכירן לפני הקדוש ברוך הוא, שיהיה לרצון לזיכרון לבני ישראל להתכפר להם. אז זה הציץ. זהב כולו, זה בכלל לא מבגד, ועם שם השם, במצחו, תמיד, יש כאלה דעה שהוא אפילו מרצה, אפילו שהוא לא על מצחו, הוא פועל את פעולתו. מחלוקת בחז"ל. עכשיו, יש לנו את האפוד והחושן. באפוד יש את אבני השוהם. מילה אחת רק שנגיד פה, אבני השוהם לזיכרון. איך שזה נשמע, היום יש כל מיני אנשים שאומרים שהוא מחזיק את עם ישראל על הכתפיים שלו. כן? יש כל מיני ביטוי שאנחנו... יש יהודי אחד שמחזיק את עם ישראל על הכתפיים שלו, זה הכהן הגדול. יש לו פה את כל השבטים על הכתפיים שלו. וכשצריך לדעת שהכהן הוא מייצג אותנו, אני כהן ישלוח את דרחמנה וישלוח את עידן, שהכהן הגדול למשל נכנס לקודש הקודשים, הוא לא נכנס עם האפוד, הוא נכנס בגדי לבן, אבל מה המשמעות שהכהן נכנס? שאנחנו נכנסים איתו. כשהוא נכנס זה היכולת שלנו לגעת, להגיע לקודש הקודשים, והוא מבטא אותנו, את כל הכמיהה והערגה שלנו לפנים, מופיעה דרך הכהן הגדול, שהוא האבנים לזיכרון. משפט אחד חייבים להגיד פה באלון מורה, לפי דעה אחת בגמרא במסכת סוטה, השמות של השבטים היו כמו השמות איך שעמדו בהר גריזים והר עיבל, וזה נותן לנו קצת הרגשה ככה שאנחנו נמצאים פה בישיבה, שאנחנו תמיד מציירים ככה את ההרים ואת הקבר יוסף למטה, אבל בוא נשים את הדגש לא על קבר יוסף למטה, אלא על ההרים, שמה זה מזכיר לנו? כתפיים. הנה, זה הכתפיים של הכהן הגדול. תסתכלו פה, פרשת תצווה, ותדמיינו את הכהן הגדול. ככה עומד לפנינו פה. לגבי החושן, החושן זה היו האבנים שהיו על ליבו של הכהן הגדול,
בתוכם היה שם השם, והם היו מאירים, אורים ותומים, מאירים ומתממים את הדברים. מה הכוונה? היו שואלים את הכהן הגדול, ואז האותיות של התשובה היו מאירות. איזה אותיות של תשובה? שיש בתוך כל שבטי ישראל. אז האות של התשובה הייתה מאירה. אבל איך ידעת לצרף את המילה? לא בלבולי אותיות, איך תדע לצרף מה המילה ומה התשובה? אז היה גם איזה כוח רוחני כזה שנקרא תומים, שהיית יודע מה, איך לצרף את זה. אורים ותומים. יש לנו בעיה שאין את כל השמות של אין את כל האותיות בשמות השבטים, למשל ת' למשל צדיק, אז חז"ל אומרים לנו במסכת יומא שהיה חוץ מכל שמות השבטים היה כתוב שבטי ישורון, ושבטי ישורון, אז זה נותן לנו את הת', וחסר לנו את הצדיק, היה כתוב אברהם יצחק ויעקב, אברהם יצחק יעקב שבטי ישורון. זה הגמרא בסוטה, זה עם האבנים הללו של הכהן הגדול, אבל לדעת שהוא, אנחנו איתו, הוא מזכיר אותנו. כן, לגבי רק בגד האחרון שלו, או שתי בגדים שלו הזכרנו, יש את המכנסיים שהם מופיעים בסוף סוף הבגדי כהונה, ועליהם כתוב ולא ימות, אבל זה מין גדר אחר. יש גדר של אמרנו שמי שהולך בלי בגדי כהונה זה כמו זר. יש גדר של ולא ימות של המעיל, שיש לו איזו הגדרה מיוחדת שהוא ונשמע קולו בורא לקודש. ויש גדר של מיטה מיוחדת על המכנסיים, כי זה גדר כבר של צניעות. ולכן הם גם נמצאים וגם אחר כך הם לא מוזכרים, כי זה מין בסיסי. והמכנסיים, כמו שראינו, גם היו משש. יש לנו לגבי המצנפת ולגבי המגבעת, לכהן הגדול היה מצנפת, לכהן האדיוט הייתה, סליחה, לכהן האדיוט הייתה מצנפת, לגבי הכהן הגדול היה מגבעת. עוד משהו, אז זה אני חושב הפוך, לכהן האדיוט, מה? לכהן הגדול מצנפת, לכהן הגדול מגבעת. האם זאת בחז"ל, ובזה זה כל הזמן בא בבת, זה מחליפים ביניהם. הרמב"ן אומר שהיה הבדל. קודם כל סתם, גם קשור למודה היום, קצת ככה אולי לאימהות שלכם, כמה היה מצנפת, כמה היה כבר אמרתי כמה היה מטרים. זה נדמה לי 16, האבנט עצמו גם כן היה כמה, כמו של החסידים ככה, של הזה, שזה כמה וכמה הקפות. אבל גם המצנפת הייתה 16 אמה, אני חושב, רמב"ן כאן כותב. אז הכהן הגדול הקיף והקיף והקיף כדרך המלכים, הכהנים האדיוטות באותה מצנפת, אבל עשו קיפולים אחרים של המטפחת, הם הכניסו את זה ככה פנימה למעלה, ולכן זה דומה למגבעת. טוב, סקרנו ככה בקצרה את הבגדי כהונה. יש לנו אחר כך, אחרי שאנחנו גורים את הדבר הזה, אז אנחנו מגיעים לקורבנות שמחנכים את המשכן. איזה קורבנות יש לנו? יש לנו נקרא את הפסוק, וזה הדבר, רבי פרק כ"ט פסוק א', וזה הדבר אשר תעשה להם לקדש אותם לכהן לי, לקח פר אחד בן בקר ואלים שניים, תמימים. אז ככה, פר למה הוא בא? הפר בא לחטאת. יש לנו, איזה קורבנות יש לנו בכלל? יש לנו חטאת, עולה, שלמים ומנחות. כל הקורבנות האלה שאנחנו נקרא אותם בספר ויקרא, היו פה לשעה, בשבעת ימי המילואים הם היו, ולחנוכת המשכן הם התקיימו, הקורבנות האלה שהם יהיו גם לדורות נצטווה עליהם, אבל היה בהם איזה, או כל אחד מהם הוראת שעה מיוחדת שלא כדורות, אבל הם שימשו כאבות הקורבנות שיהיו לדורות. אז יש לנו את הפר אחד לחטאת, אנחנו עוד מעט נדבר עליו, היה בו מיוחד שהוא נשרף, למרות שבדרך כלל לדורות פר נאכל הוא קודשי קודשים שיכול לאכל בעזרה, אבל פה הפר הזה נשרף. אחר כך היה לנו איל לעולה, או פחות או יותר הוא היה כמו עולה לדורות, והיה לנו כאן איל לשלמים, שהוא בכלל השתנה פה, שעם האדם שלו שמו על בוהן ועל תנוך האוזן, וגם היה דבר מיוחד שבדרך כלל,
צריך לדעת, יש לנו כל קורבן, יש לנו ככה, ותמיד מתבלבלים בזה. זרוע לחיים וקיבה, זה נותנים מכל בשר שאדם, מתנה, חולין, אדם צריך לתת לכהן. מהקורבן שלמים היו הכהנים מקבלים חזה ושוק. זה חלקים אחרים של מהקורבן דווקא. בקורבן הזה שלנו פה, משה הוא זה ששימש, לא אהרון, ומשה קיבל את החזה למנה, את החזה למנה, ולא את השוק. כי הוא היה כאן בזה, אז היה כאן, אבל לדורות יקבלו הכהנים חזה ושוק. יש כאן דיון שקשור לפורים, כתוב פה, זה המילה שכתוב פה התורה, למנה, וזה קשור למגילת אסתר שכתוב מנות, והפוסקים אומרים שמשלוח מנות צריך להביא אוכל מוכן, לא אוכל שאתה צריך עדיין להכין אותו. אז השאלה פה, מדמים את זה פה, יש כאן גם משה חוכמה וגם נציב, שהנה התורה כאן כותבת מנה, אם המנה פה באמת הייתה מוכנה, בסך הכל כתוב משלוח מנות, האם זה באמת נכון ללמוד מפה שמנה זה הגדרה של דבר מוכן? יש כאן גם נציב וגם יש חוכמה, אני אומר כי כל אחד לומד מפה אחרת. טוב, עכשיו אז יש לנו את זה הקורבנות, גם המנח, אז, אחר כך יש לנו, אז אמרנו חטאת עולה שלמים, היה לנו כאן המון מצות בסל שהן גם במורבכת, וכל האבות המנחות גם רמוזים פה בקורבנות של השעה. בואו נסיים עכשיו בסקירה שלנו על הפרשה. זה יש לנו אחר כך את מזבח הקטורת. ועשית מזבח מקטר קטורת, מזבח שהיה אמור, הכלי שהיה אמור להיות להיזכר כבר בפרשת, מזבח שהיה אמור להיזכר בפרשת תרומה, משום מה הכלי הזה נשכח וחיכה לא רק לתחילת פרשת תצווה, אלא אחרי המנורה ואחרי בגדי כהונה. נזכרו לכתוב לנו את מזבח הקטורת, למה? יש כאן דברים ככה נקרא ספורנו, יש כאן רמב"ן, ספורנו, משך חוכמה, כולם דנים בדבר כזה, דבר פילי. יהיה לנו בפרשת כתיסה עוד איזה כלי שנשכח, זה הכיור. אבל כיור ברור שהוא לא מעכב. ולכהן גדול עשו קיטון של זהב, בכלל לא השתמשו בקיור, הוא לא מוכרח, אבל מזבח הקטורת. אז אומר, תראו, זה דברים כאלה גבוהים שאני אקרא מתוך הספורנו, שהוא יותר בהיר, הוא כותב ככה. ולא הוזכר זה המזבח עם שאר הכלים מפרשת תרומה, כי לא הייתה הכוונה בו להשכין האל יתברך בתוכנו, כמו שהיה עניין בשאר הכלים. שכתוב ושכנתי בתוכם ככל אשר אני מורה אותך את תבנית המשכן ואת תבנית כל כליו. גם לא היה עניינו להוריד מראה כבודו בבית, כי עניין מעשה הקורבנות, כאמרו ונועלתי שם לבני ישראל. אלא מה? אבל היה העניין זה המזבח לכבד את האל יתברך אחרי בואו לקבל ברצון עבודת עמו בקורבנות הבוקר והערב, ולשחרר פניו במנחת הקטורת על דרך חבו להשם כבוד שמו עשו מנחה ובא לפניו. יש לו איזה תפקיד אחר, יש כלים שהם באים ל... השראת שכינה, להראות את דמות העולמות העליונים, והוא בא כאיזושהי נקודה שאדם בבואו אל הקודש ובצאתו מן הקודש נותן מין איזו חוויה כזאת, איזה כבוד לאל, ייעוד אחר שלומדים מהמיקום של מזבח הקטורת. הרמב"ן גם אומר כאן דברים גבוהים, שזה בא לכבוד השם, זה הגדרה אחרת, זה הגדרה אחרת משאר הכלים, רז שנמסר למשה רבנו שהקטורת עוצרת המגפה, ועל פני כל העם הכבד שידעו כבודי ויזהרו בכבודי, ולכך, כן, לכן כתוב פה שזה לפני הכפורת. יש למזבח הקטורת פה מעמד מיוחד, לפי המשך חוכמה הוא מוכיח מהסוגיות שמזבח הקטורת לא היה מעכב. ואם למשל אין מזבח הקטורת, אם אין מנורה, אתה לא יכול להדליק נר שעבה על הרצפה, אתה צריך כלי של מנורה. אבל בקטורת אפשר להקטיר על מקום המזבח. אז רואים שהכלי הזה הוא באמת לא מעכב. אחרי זה יש לנו את אחרי הקטורת הסמים, יש לנו פה את עוד פעם חוזרים למנורה וקטורת הסמים, שזה גם בבוקר וגם בערב, ככה מסתיים את הפרשת שבוע שלנו, והפסוק האחרון, פסוק מיוחד מאוד, וכיפר אהרון על, על קרנותיו אחת בשנה. מעניין מאוד ש...
אחת בשנה מחפרים על קרנותיו של המזבח. מה זה אחת בשנה הזאת? וכיפר אהרון על קרנותיו אחת בשנה מדם חטאת הכיפורים, אחת בשנה יכפר עליו לדורותיכם, קודש קודשים הוא לאדוני. אומר רש"י, הם פר וסיר של יום הכיפורים המחברים על תומת מקדש וקודשיו. למה אני אומר רש"י הזה פלא האחרון שלנו, הפסוק האחרון? כי עוד לא שמענו עד עכשיו שיש יום הכיפורים. יום הכיפורים זה יהיה אחרי מות נדב ואביהו, נצטווה אחרי מות אל יבוא אהרון בכל עת אל הקודש. רואים שעוד לפני שמות בני אהרון היה דין של לכפר על המזבח אחת בשנה מתומות בני ישראל. ייתכן היה לו לדברי רש"י שבכלל זה לא היה חייב להיות ביום הכיפורים, אבל היה דין של אחת בשנה. ואחרי מות בני אהרון, אז הדין של אחת בשנה של פרשת תצווה נעשה גם ביום הכיפורים, אבל לשים לב לדבר הזה. טוב, אנחנו עד עכשיו סקרנו את פרשת תצווה. עכשיו נעשה את זה יותר בזריזות, את הנקודה המהותית פה שיש לנו שקשורה לשמן זית ומתוך כך לפורים. יש לנו אבל צריך הקדם, יש לנו דבר, אדם של היהודי שלומד פרשת תרומה תצווה חייב לדעת שזה יהיה בדם, מחלוקת רש"י ורמב"ן יסודית ביותר, שהיא לא נמצאת אצלנו, היא נמצאת רק בפרשת כי תישא. רש"י בפרשת כי תישא, אני לא אקרא את זה עכשיו מתוך הדברים, רש"י אומר פרשת תרומה תצווה איננה במקומה. מעשה המשכן, מעשה חטא העגל קדם ימים מספר, ימים הרבה למשכן. קודם היה את חטא העגל, ואחרי חטא העגל, אחרי כי תישא, צריך להופיע תרומת תצווה. בעצם היה צריך להופיע תרומת תצווה בהיקל פקודי בבת אחת, בנשימה אחת. אבל אין מוקדם מאוחר בתורה. חטא העגל קודם להם. שיטת הרמב"ן, דברים כתבן. אם כתוב פה תרומת תצווה, אז היא לפני חטא העגל. מה העומק? ניכנס קצת לעומק של הדבר הזה, מה יצא? לפי שיטת רש"י המשכן הוא קצת בדיעבד. אחרי חטא העגל ירדנו בדרגתנו ויש את המשכן וכליו. לפי הרמב"ן זה שייך לא רק שזה המשכן הוא לכתחילה עוד לפני חטא העגל, אלא דיברנו על זה שבוע שעבר, עוד מה שהתורה כותבת לנו, מה משה רבנו עשה עם הקדוש ברוך הוא ב-40 יום ו-40 לילה שהוא היה בהר סיני, למד איתו פרשת תרומת תצווה. אמרנו, מי שלומד פרשת תרומת תצווה יודע את הכל, יודע איך העולם הזה מתנהג, יודע איך העולם הזה הוא כתבנית העולם העליון. זה מה שהוא למד איתו, זה מה שהתורה כותבת לנו בזמן הזה שהוא נמצא ב-40 יום, היא כותבת את הפרשיות הללו. זה הלכתחילה שבלכתחילה הדבר העמוק ביותר שיש. שורש כל העולמות נמצא בתרומת תצווה. עכשיו, כל מה שנגיד עכשיו, אחרי ההקדמה הזאת, כל מה שנגיד עכשיו, אנחנו נגיד בשם השפת אמת, והשפת אמת הוא חריף, הוא עם שיטת רש"י. עם שיטת רש"י שהמשכן הוא בדיעבד. זה קשה קצת להגיד כאלה דברים, ולכן שאומרים דברים כאלה צריכים להיאחז. הספורנו אומר ככה, הרמב"א, השפת אמת אומר ככה, ונראה מה הוא אומר עכשיו, נקרא מתוך הדברים שלו, על בגדי כהונה. כתוב ככה, חז"ל אומרים לנו, כשאמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, ואתה אקרב אליך את אהרון אחיך וקידשתו ותעשה לו את בגדי כהונה שאנחנו קוראים עליהם, כתוב הרע למשה. והקדוש ברוך הוא היה צריך להגיד למשה, אני אקרא את המדרש, כשאמר הקדוש ברוך הוא למשה ואתה אקרב אליך הרע לו, אמר לו הקדוש ברוך הוא, תורה הייתה לי ונתתי עליך שאילולי היא איבדתי את העולם. זהו שכתוב, ללא תורתך שעשועי אז עבדתי בעוניי. כאילו מנחמים את משה, היה קצת הרע למשה שנותנים לאהרון, והם מנחמים אותו, לך נתתי את התורה. מה זה פה העניין? מה הרע למשה? זה קינה? ודאי שלא. מה כאן הנקודה? אומר השפת אמת, בשנת תרנ"ג.
והעניין, כי מוכן היה משה רבנו להיות כהן, ואז הייתה עבודה במעלה גבוהה ביותר. כמו שכתוב, אני אמרתי אלוהים אתם, שהיו בני ישראל מוכנים ממש כמלאכים. ואחר החטא היה תיקון במדרגה נמוכה מזה. עכשיו תראו איזה דבר חריף, שאי שכתוב אי אפשר לאומרו, ואנחנו חייבים לקרוא אותו מתוך הכתב, אומר אספת אמת, וכל בגדי כהונה שהיו להיות נדמה הכהן כמלאך השם, כדאית במדרש, אבל מקודם היה עצם האדם מתלבש במלאכות השם. זאת אומרת, לפני חטא העגל, הספורנו אומר, מחפש פסוקים, אנחנו, מה הייתה הנהגת השם כתוב, בכל מקום אשר אזכיר את שמי יבוא אליך וברכתיך, ומקדש השם כנונו ידיך, הייתה השראת שכינה יותר רחבה, וכל אדם היה יכול במקומו להגיע לדברים יותר גבוהים. אחרי חטא העגל יש כינוס ויש משכן, והוא פנים, והכל נהיה מצומצם. אבל אומר אספת אמת, גם בגדי כהונה, זה עכשיו צריך להתקשט. מזכיר הגמרא במסכת כתובות אומרת שרבי זיירה, כשהיו רוקדים לפני הקלות של ארץ ישראל, היו שרים, רוקדים, לא כחל ולא שרק, והיא יעלת חן. זאת אומרת, בנות חוץ לארץ צריכים להתייפות, לשים כל מיני דברים חיצוניים, כי זה כבר מראה שיש קמטים. אבל בנות ארץ ישראל יש חן טבעי, לא כחל ולא שרק ויעלת חן. לפני חטא העגל היה אור גדול של טבעיות כזאת של חן שלא צריכה את הבגדי כהונה. אבל אחרי חטא העגל היה צריך להיות בגדי כהונה, להתקשט. הרב, מה שכתוב, הנה אהרון אחיך הלוי, זה לא שמאז כבר נגזר? כן, אז אנחנו רואים שזה רמז שכאילו הקדוש ברוך הוא יודע גם את החטא ועונשו, אבל זה כאילו, לכן זה לא נאמר במפורש. זה לא היה ידוע, זה... כן, אולי עוד הערה, לפי החייבים לומר גם, לפי הרמב"ן, רואים שעוד לפני שייך את העגל, כבר מכהנים את אהרון ובניו. אבל יש בכורות, וזה נערי בני ישראל, אלה הבכורות, רש"י אומר, כהונה הייתה, אהרון ובניו היה. כן, המדרש כבר אומר, השפת אמת נסמך על המדרש, המדרש שכעס המלך על המטרוניתה וציווה לעשות לתכשיטים. היא צריכה עכשיו להתייפות, כי זה צריך כבר משהו אמצעים, אבל לפני זה, זה בלי אמצעים. עכשיו תראו, עכשיו אומר השפת אמת דבר נפלא. כתוב שמשה רבנו לא היה צריך באמת בגדי כהונה. משה רבנו היה יכול להיכנס בכל עת אל הקודש בחלוק של אמרה לבנה בלי בגדי כהונה. למה? כי משה רבנו זה היהודי היחיד שלא חטא בחטא העגל. משה רבנו לא שייך אל החטא, לא דבק בו החטא, הוא לא שייך למום הזה, לכתם הזה, ולכן הוא שייך לחן הקדמאי הזה, העליון הזה, שהוא מאיר בעצמותו, וללא כל אמצעי. הוא נכנס אל קודש הקודשים תמיד. רק אהרון צריך... בזאת יבוא אהרון אל הקודש. הכהנים לדורות צריכים בזאת יבוא אהרון אל הקודש. הנה, רואים שלפני החטא, הנה משה רבנו, זכר למשהו שהוא לפני החטא, נכנס בלי בגדי כהונה. עכשיו, אנחנו הזכרנו שפרשת תצווה לא מוזכר במשה רבנו. מצד שני מוזכר אתה תצווה. למה הוא לא מוזכר משה רבנו? יש על זה הרבה... וורטים, אבל אומר השפת אמת, הנקודה היא, כי משה רבנו אמר, אם עין מכן אינה מספריך, אם אתה לא מוחל לישראל על חטא העגל, אל תכניס אותי לספריך. אז זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא מחל על חטא העגל, אז משה רבנו צריך להיזכר בתורה. אם הוא לא מוחל, אז משה רבנו לא צריך להיזכר. אבל מה קרה? אז עכשיו נשאל את עצמנו, הקדוש ברוך הוא מחל על חטא העגל או לא מחל על חטא העגל? התשובה היא באמצע, הקדוש ברוך הוא מחל על חטא העגל, אבל לוחות שניים זה לא בדרגה של לוחות ראשונים. הדרגה של עם ישראל אחרי החטא היא לא כמו הדרגה של עם ישראל לפני החטא. נגיד את זה יותר, אומר השפת אמת, לפני החטא היינו יהודים של נעשה ונשמע. אנחנו אמרנו נעשה ואמרנו נעשה ונשמע.
ואז שמלאכי השרת יודעים אותו להגיד נעשה ונשמע. מישהו שעם עיניים קטנות אומר זה אמפ זיזה, מה אתם אומרים נעשה לפני ששמעתם? אבל מישהו אדם גדול, מישהו מבין מה זה עם ישראל שאומר אנחנו מושכני אחריך נרוצה, זה לא מתחיל הקשר שלנו לקדוש ברוך הוא אם נשמע. הקדוש ברוך הוא טבוע בעצמותינו, כל עצמותי תאמר לה השם היא כמוך. אנחנו מרגישים שדבר השם הוא בוער בנו, הוא מתאים לנו, הוא מוציא אותנו אל הפועל דבר השם. אז אנחנו יהודים של נעשה ונשמע. אבל מה עשה את העגל? קירר אותנו, ואיבדנו כלשון המדרש את הכתר של נעשה. והקדוש ברוך הוא אומר לנו תשמרו בכתר של נשמע, שנשמע יישאר. אבל את הנעשה הזה, את זה שיהודי מרגיש להט כזאת, של הרמב"ן נקרא לזה ב- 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 בספר דברים, ומה לשם לוקח את לבבך, שיש המילה היא, הכוונה היא, שזה האדם מרגיש בתשוקה לדבר השם, טבעית. איבדנו את הנעשה הזה, העמלק קירר אותנו, העמלק הוסיר לנו את הנעשה הזה. הוא קירר, ניצחנו אותו, אבל הוא השאיר איזה משהו כזה של קור כזה, ואיבדנו את הלהט הזה. ובגלל שאיבדנו את הלהט הזה, אז צריך בגדי כהונה, ורק משה רבנו, הוא התא הבריא, זה שהוא מוסר את נפשו בפרשת כתיסה שנקרא, הוא אומר, אני, לא, אני מה עם כלל ישראל? הוא אומר, אני אעשה אותך לגוי גדול, הקדוש ברוך הוא אומר, לא, אני רוצה להיות עם כלל ישראל, משה רבנו אומר. ומה זה עושה לכלל ישראל? שמשה רבנו הוא התא הבריא שלא חטא בחטא העגל, שעתידו, שעתידים אנחנו נאחזים במשה רבנו, ודרך בו, דרכו נתרפא כולנו. הוא יחדש את החיים שלו, הוא יחדש חיים בריאים לכל עם ישראל. אבל זה תהליך ארוך, זה תהליך גדול. המלחמה עם המלאק, המלאק הוא מתוחכם, הוא מפיל גורלות, יפיל גולו גורל, הוא מגיע עד לנקודות הכי גבוהות. מי יכול להילחם בעמלק? משה רבנו שהוא על ראש הגבעה, והוא אצלו אין חטא, הוא צריך לגייס את משה רבנו כדי להילחם בעמלק. זה אויב מר ונימר כזה ומתוחכם, שכוחו של משה רבנו אנחנו צריכים אותו. ומשה רבנו אמר, אני עם כלל ישראל. אני לא, אני אחליפם באומה אחרת, אני אעשה אותך לגוי, לא. אני רוצה להיות, מחלינה מספריך, אני רוצה להיות עם כלל ישראל. וזה יהיה, ואנחנו בזכותו אנחנו נתרומם, בזכותו ננצח כשהוא ירים את ידיו, והוא ידיו אמונה. אבל זה תהליך רחוק, זה תהליך ארוך, ובינתיים הקדוש ברוך הוא מחל, אבל עוד לא ירים אותנו לדרגה הזאת, עוד לא יחזיר לנו את הכתר הזה של נעשה. אז משה רבנו כן צריך להיזכר או לא צריך להיזכר? מצד אחד הקדוש ברוך הוא מחל, אבל לא מחל לגמרי, לא יחזיר אותנו לקדמותינו. אז לכן משה רבנו יוזכר בכל התורה כולה, שמו של משה רבנו יוזכר. אבל בפרשת תצווה, ששם כתוב את הבגדי כהונה, ושם יהיה כתוב את זה שאנחנו קצת צריכים להתקשט, ויזכירו לנו את זה שלא חזרנו לגמרי למצב הקודם, שם משה רבנו לא יופיע. שם התבטא המכננה מספריך אשר כתבת. כי פה דרך הפרשה אנחנו רואים שהחטא נתן את רישומו. והכל צריך לדעת זה בגלל המלאק. שאנחנו שרים בפורים מחות תמחה את זכר המלאק, ואנחנו רואים אימח שימו וזכרו, זה לא בגלל שזה נהנים להגיד אימח שימו ולהוציא מהפה ככה את המילים האלה. זה באמת צריך להבין הבנה עמוקה מאוד, שכל הצרות שיש לנו, וכל החולשות שיש לנו, וכל הקרירות שיש לנו, זה הכל בגלל המלאק. כל הצרות הכלליות והצרות הפרטיות שעוברות על האדם זה בגלל העמלק הזה, והוא צריך להילחם, אנחנו צריכים להשמיד אותו, את העמלק. זה בגללו, ולכן אנחנו רואים יימח שמו וזכרו. ולכן משה רבנו מופיע בכל התורה, אבל יש איזה נקודה שהיא אומרת לנו, אבל זה עוד לא שלם, זה צריך להגיע עד ומה לשם את לבבך שיהיה מות המשיח, שם נגיע לדרגה שמשה רבנו ירפא את כולנו. אז המצב הוא עוד שמשה רבנו לא מופיע בפרשת תצווה. ומה הנקודה של פורים? חז"ל אומרים לנו שקפה עליהם הר כגיגית. למה קפה עליהם הר כגיגית? אבל אמרו נעשה ונשמע, אבל הנעשה אחר כך נאבד. אולי מראש כבר לפי חלק מהראשונים היה איתו בעיה, אבל אומר עצמת אמת, אבל אחר כך הוא נאבד. היה צריך כפיית הר כגיגית.
ואיפה חזר הנעשה? הדור קיבלו בימי אחשוורוש. צריך לדעת, הנקודה של פורים זה להחזיר, זה השאיפה הזאת, יש לנו מקפצה גדולה דרך הפורים להגיע להיות יהודים של נעשה ונשמע. הסיבה שאנחנו באמת בפורים קצת מורידים את הבגדים, קצת אחד לובשים מסכות, אבל זה הפוך, אנחנו מורידים את הבגדים ונהיים מי שאנחנו. והמי שאנחנו זה לחשוף, אם אנחנו יודעים שאתה עובד את השם מי בפנימיות שלך, אתה כל הזמן מלובש בכל מיני דברים ומחויב לכל מיני דברים, ואתה אומר, קורא מתוך הכתב את מה שאתה אומר, ואתה מצטט, ואתה אומר, עכשיו בוא תוריד את כל הדברים, קצת הסדר השגרתי של הדעת, של בכל יום הוא, אתה לא יכול לעבוד איתו. עכשיו נראה מי אתה באמת. עכשיו נראה איפה התשוקה שלך לקדוש ברוך הוא תבועה בעצמותיך. עכשיו נראה דרך השכרות שלך, עם כל עצמותיי תאמר להשם יחמוך. והנה אנחנו בפורים מוכים את המלאק עוד פעם, את המלאק הזה שקירר, מהמלאק אז שקירר ואיבדנו בגללו את הכתר של נעשה ונשמע, אנחנו בפורים יש עוד פעם מלחמה עם המלאק, ועוד פעם אנחנו מנצחים את מה? את הקרירות שלו. ואז אנחנו יכולים להיות עוד פעם יהודים של נעשה ונשמע, עוד פעם יהודים כאלה של... ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. השפת אמת אומר, חזל דורשים לנו, אורה זאת אורה, ססון זה מילה, עיקר אלו תפילין. אז שואל השפת אמת, אז למה לא כתוב ליהודים היה תורה, תפילין, מילה ויום טוב, למה צריך לכתוב אורה ושמחה ולכתוב את זה בצורה כזאת של רמז? אומר השפת אמת, לא, זה כל הנקודה. כל השנה יש, תמיד היה לנו, במשך כל הדורות היה לנו עיקר תפילין ומזוז, תפילין וכל המצוות כולם ומילה. אבל בפורים, בנס הזה, בהרגשת הנס הזאת, הם הרגישו את האורה שיש בתורה, ואת הססון שיש במילה, ואת העיקר שיש בתפילין. הם חזרו להרגיש את הקדוש ברוך הוא שהוא בוער בעצמותם. זה הנקודה של פורים. שם אנחנו צריכים לקחת את הפורים הזה. זה לא כדי להקל מעלינו ולקצת להיות, להשתחרר. להשתחרר מעליות חירות, אבל להיות חירות, על, חירות שהוא חרות על הלוחות. מה זה שהכתב הוא חרות? שהכתב הוא חרות זה אומר, זה לא איזה כתב חיצוני, אתה כותב בדיו. שזה חרות זה אומר זה אני. וכשזה אני זה באמת חירות. חרות וחירות זה אחד הוא. זה אומר זה לא משהו, אין פה איזה דבק מלאכותי. ובפורים אנחנו מגיעים לדרגה הזאת של חרות על הלוחות, של החזרנו את הכתר הזה של נעשה. כל המכת חשמל הזאת, הזעזוע הזה, כל מה שעבר על עם ישראל, הם ראו את הקדוש ברוך הוא, הם ראו את הקדוש ברוך הוא לנוכח, הם ראו בטבע איך הקדוש ברוך הוא מוביל את כל העניינים, ומה זה עשה להם, אפשר להגיד בלשון שלנו, זה היה ניער את עם ישראל, זה ניער. ההתנערות הזאת עוד לא נתנה מיד את אותותיה. בית שני, תורה שבעל פה, נעשה ונשמע, זה קשור לתורה שבעל פה, להתחדשות של תורה שבעל פה, כי מה זה תורה שבעל פה? זה לא בא מלמעלה למטה, אלא זה בא מלמטה למעלה. תורה שבעל פה, נעשה, זה רק אם יש יהודי שהוא כולו משתוקק לקדוש ברוך הוא, אז הוא שומע את הקדוש ברוך הוא מקרבו, את חיי עולם שנטע בתוכנו, זה פורים. זה השמחה של פורים, וההתנערות הזאת של עם ישראל היה רדום, רדום, רדום בגולה, והקדוש ברוך הוא ניער אותם, והראה להם, הנה אתם חיים את דבר השם, ואנו עושים את דבר השם, וזה באותה תקופה שזה מנער אותנו, גם כן ככה וקובע את ה... עושה אותנו לאומה, ומחזיר אותנו לארץ ישראל בתקופה הזאת. זה אומר, זה מחזיר את הרוח לעצמות, זה תחיית אמיתי מה שהיה בפורים, לעם כזה שהוא... שפוף ולמצא בתוך הגלות. והתחיית המתים הזאת זה הגוף. אוכלים, שותים. הגוף שלנו הוא גוף קדוש בפורים. הדגש הוא שהנה היהודי הוא בעצמותו, הוא חרות על הלוחות. זה לא יהיה יום טוב בסוף פורים. עשו יום טוב בסוף, כלל ישראל אומר לא, זה יהיה יום חול ואנחנו נראה ביום חול את הקדוש ברוך הוא. כי זה כל העניין של פורים. אנחנו באכילה, בשתייה, בסעודה. בשלוח מנות אנחנו נראה את דבר השם, כי אנחנו רוצים לגלות שדבר השם הוא טבוע בעצמותינו, שאנחנו מחזיר, שניצחנו את המלאק עוד פעם, ועכשיו אנחנו לא ניתן יותר שהוא יקרר אותנו. ומה שמשה רבנו פה לא יזכר, לא נזכר בפרשת יצווה, כי
כי התקררנו, אנחנו נחזיר את משה רבנו, ואנחנו מתקרבים עוד ועוד ועוד אל נשמת משה רבנו, ואל כוחו של משה רבנו, שהוא זה שיכול לנצח את המלאק, הוא האנטי המלאק. יש המלאק מצד אחד, ויש את משה רבנו שלויו ידיו אמונה מצד שני. בעזרת השם, שיהיה לנו, שנרגיש בפורים הזה, ונרגיע להרגשה כזאת של אל חי בקרבנו, שנרגיש כל עצמותיי תאמרנה השם מכמוך, ושיהיה לנו שנרגיש את האורה שבתורה, את הססון שבמילה ואת העיקר שבתפילין, ושנעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה ובטוב לבב.